לעשות איזה משהו, והוא עושה את הדבר הזה והוא שמח מכך שהוא עשה אותו, באותו רמה בדיוק, בן אדם צריך להיות שמח מכל דבר ודבר שקורה, כאילו הוא עצמו עשה אותו. והדרך היחידה של האדם להגיע למצב כזה שבו הוא יהיה שמח מכל דבר ודבר שקורה לו, או מכל דבר ודבר שקורה בעולם, זה על ידי שינוי תפיסת האני, על ידי שבן אדם מבין שהאני שלו זה בעצם לא מה שנדמה לו שזה אני, אלא זה גם האני הכללי של המציאות. עכשיו, ברגע שבן אדם, איך בן אדם יכול להגיע לתפיסה הזאת? בצורה יותר פשוטה ממה שזה נדמה. מי שרוצה להרגיש, להרגיש, לא רק להגיד או להאמין או לחשוב, מי שרוצה להרגיש ולחוות שכל המציאות כולה היא ישות אחת ושהכל זה ישות אחת, הבן אדם רוצה לחוות את עצמו. זה כמו לדוגמה, נגיד, להציע לאצבע לחוות את עצמה דרך הפרספקטיבה של היד, ולהציע ליד לחוות את עצמה דרך הפרספקטיבה של הגוף. אוקיי, בן אדם שרוצה לחוות את עצמו דרך פרספקטיבה גדולה יותר, כל מה שהוא צריך לעשות זה לשאול את עצמו שאלות. מה זאת אומרת לשאול את עצמו שאלות? לדוגמה, שאלה פשוטה, מי אני? מה אני? האם אני יוצר את עצמי? איך אני קיים? האם אני שולט בקיום של עצמי? מה זה האני הזה? מה זה הדבר הזה שקוראים לו אני? אני רוצה ועושה והולך וזה וזה, אבל מה זה האני הזה? מה זה הדבר הזה אני? בן אדם יש לו רצונות. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מאיפה באים הרצונות האלה? מי החליט שאני ארצה את זה? למה אני בכלל לא רוצה אחרת? למה בכלל יש לי רצונות? למה אני לא חסר רצונות כמו אבן, לדוגמה? בן אדם צריך להתבונן על הדברים האלה. ברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה, לדרך זה הוא בעצם מתחבר לשורש של האני שלו. כי יש אני, ויש אני רוצה, ויש מציאות. אוקיי, אבל לפני כן יש מציאות כללית שחלק ממנה זה האני שלי שרוצה. זאת אומרת, האני שלי שרוצה הוא רק חלק מאני אחד יותר גדול שרוצה. ברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה, ממילא הוא חווה את עצמו בצורה אחרת. עכשיו נחזור לעניין של הטוב והרע. כל זמן שבן אדם חושב שיש טוב ורע, דהיינו, כל זמן שבן אדם מבדיל בין טוב לרע, מובטח לאדם שיהיה לו, שהוא יחיה עם פחד. בן אדם מפחד מכך שיש רע. בן אדם לא מפחד מכך שיש טוב. בן אדם מפחד מכך שיש רע. וכל זמן שיש אצל האדם הבדל בין טוב לרע, שבן אדם עדיין, למה לתינוק אין חרדות לצורך העניין? למה לתינוק בן אדם אין חרדות? כי עדיין אין לו רצון עצמי מוגדר. כי עדיין הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, צריך להבדיל בין טוב לרע, אבל אף על פי כן, כל זמן שבן אדם מבדיל בין טוב לרע, כל זמן שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, מה שקורה זה תהליך, זה תוצאה כזאת. ברגע שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, אוטומטית זה גורם לכך שהאדם תמיד ירצה יותר טוב, ותמיד אדם יפחד להרגיש פחות טוב. מה שנקרא חוסר רושם מוחלט, תמידי ורציף. כל זמן, ונחזור לזה פעם, כל זמן שהאדם אומר זה טוב וזה רע, האדם לא יהיה מאושר, לעולם לא יהיה מאושר, כי לא משנה מה שיהיה לאדם. אם הוא אומר על דבר אחד שהוא טוב, על דבר אחד שהוא רע, מה שזה גורם, שתמיד הוא ירצה יותר טוב, כי אם יש טוב ורע, אז תמיד יש יותר טוב ותמיד יש פחות טוב. בפרספקטיבה של הטוב ורע, אז יש יותר טוב ופחות טוב, דיינו טוב ורע. או רע ופחות רע, שזה בעצם עוד פעם טוב ורע. ברגע שיצרנו שתי ישויות של טוב ורע, ממילא יצרנו סקאלה וטווח באמצע של רמות שונות של טוב ורע. והאדם תמיד רוצה שיהיה יותר טוב, ותמיד מפחד שיהיה, ותמיד לא רוצה שיהיה פחות רע. שיהיה פחות טוב. עכשיו, מה זה פחד? הפחד במהותו הוא החשש של האדם, או חוסר הוודאות של האדם, מכך שהמציאות תהיה כרצונו. אם האדם היה בטוח במאת האחוזים שכל מה שהוא רוצה יקרה ושהמציאות תהיה כרצונו, לילה לא פחד ולא חרדה משום דבר בעולם. האדם מפחד מכך שהוא חושש אולי המציאות לא תהיה כרצוני. עכשיו, אם האדם היה תופס את הטוב ואת הרע כישות אחת, וכפי שאמרנו, זה לא משנה אם בן אדם יחליט שהטוב והרע שניהם טובים, או אם בן אדם יחליט שהטוב והרע שניהם רעים. זה לא העניין. העניין הוא שבן אדם יגיע להשתוות, השתוות של טוב ורע. כמו לדוגמה, נגיד שעכשיו בן אדם מצייר ציור, ובן אדם מצייר ציור של מלחמה וציור של שלום. בעיניו של הצייר, הציור של המלחמה והציור של השלום, הם לא יותר טובים יותר רעים. זה ציור וזה ציור. ברגע נגיד שיש סרט מצויר, ואנחנו מסתכלים על הסרט המצויר בחוץ, אין הבדל בין דמויות בסרט. זאת אומרת, זה לא משנה מי סובל, האם סובל תום או סובל ג'רי. זה לא משנה איזה דמות מצוירת כרגע סובלת, או איזה דמות כרגע מנצחת. מה שמשנה שזה סרט מצויר, וכל סצנה וסצנה יפה בפני עצמה. זאת אומרת, גם סצנה של מלחמה יפה, וגם סצנה של שלום יפה. לדוגמה, בן אדם הולך
לראות סרט. עכשיו יש סרטי אימה, יש סרטי קומדיה, יש סרטי אקשן, יש סרטי מתח, ויש סרטי... ואנשים הולכים לסרט כדי לחוות פחד. בן אדם הולך לסרט אימה כי הוא רוצה לחוות פחד. עכשיו איך זה יכול להיות שבן אדם יוצא לחוות פחד? הרי כל אחד ואחד מאלה ש... שנמצאים ב... בסרט של האימה, שהולכים לראות סרט אימה, אם עכשיו יהיה להם בחיים שלהם אימה, הם לא ירצו את זה, אף אחד לא רוצה לחוות פחד. אז איך זה יכול להיות שאנשים הולכים לסרטי אימה, לראות סרטי אימה? ויותר מזה, יש אנשים שאחרי שהם חוזרים מהסרט אימה, אז הם מתחילים להרגיש לא טוב, כי אז הסרט אימה שהם ראו מתחבר להם בתוך המציאות. כמו לדוגמה אנשים שלפני שהם הולכים לישון הם לא רוצים לראות סרט אימה, כדי שזה לא יתערבב להם בחלומות. ועכשיו השאלה נשאלת, אם בן אדם באמת לא רוצה להרגיש פחד וחרדה, ואם בן אדם, לדוגמה, כשהוא הולך לסרט אימה, והוא נהנה בסרט, ואחר כך זה דופק לו את החיים, כי אחר כך בחיים הוא מתחיל לחוש פחד וחרדה. אז אם בן אדם באמת לא רוצה להרגיש חרדה, למה יש אנשים שהולכים לסרטי אימה? והתשובה היא מאוד פשוטה, כי ברגע שבן אדם מתייחס לזה כאל סרט, אז גם מהאימה הוא יכול ליהנות, גם מהאימה הוא יכול ליהנות, וגם מזה שמישהו נהרג, גם מזה הוא יכול לשמוח, כי זה לא יותר מאשר סרט. לא יותר מאשר דבר שהאדם מסתכל עליו מבחוץ, וכמו שאפשר בינם יכול ליהנות מסרט כזה, בינם יכול ליהנות מסרט אחר בדיוק באותו דבר. השאלה היא זה איך האדם תופס את זה. עכשיו אם האדם נמצא בסרט אימה והוא חווה את זה לתוך המציאות שלו, אז הוא לוקח איתו את האימה הביתה, ואז הוא באמת לא נהנה מהסרט אימה. הוא אומר, ראיתי סרט אימה והסרט האימה הזה גרם לי להרגיש רע. אבל כל הזמן שבן אדם מסתכל על הדברים בפרופורציה נכונה, מצליח להסתכל על הדברים בחוץ, ממילא הוא מסוגל ליהנות גם מסרט אימה. עכשיו, עכשיו הבא הנושא הוא פשוט. ברגע שבן אדם עושה הפרדה בין טוב לרע, הדבר הזה גורם לכך שהאדם תמיד יחווה פחד, ולכן 100% מהאנשים בעולם, בכל רגע ורגע, לא במקרים קיצוניים, כולם תמיד חווים סוג של פחד. עכשיו, ההבדלים זה רק ברמות הפחד. יש בן אדם שמפחד יותר, יש בן אדם שמפחד פחות. יש בן אדם שרגיל לפחד, יש בן אדם שלא רגיל לפחד, יש בן אדם שהפחד עושה לו סימפטומים כאלה, יש בן אדם שהפחד עושה לו סימפטומים אחרים. אבל חוסר העושר התמידי של האדם נובע מכך שהוא חי בפחד. הסיבה שבן אדם לעולם לא מאושר היא משום שהוא חי בפחד. גם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, האדם לא יהיה מאושר. למה? כי יש לו פחד. הפחד לאבד את מה שנתנו לו. הפחד מכך שיהיה פחות טוב. זאת אומרת, גם אם האדם מוכן להתפשר שלא יהיה יותר טוב, עדיין האדם תמיד יפחד ואולי אני אבד את הטוב שיש לי. והפחד הזה לא נותן לאדם מנוח. הבן אדם צריך להסתכל בעין אמיתית ולראות שגם אם יתנו לו את כל העולם ומלואו, עדיין הוא ירגיש רע. והסיבה שהאדם ירגיש רע לנצח תמיד היא משום שהאדם מפחד להרגיש פחות טוב. ולא משנה מה שיתנו לבן אדם, האדם תמיד יפחד להרגיש פחות טוב. וכל האנשים בעולם, בכל רגע ורגע, כל זמן שיש לאדם רצון או העדפה שהמציאות תהיה כך או אחרת, אוטומטית יש לאדם פחד מכך שהמציאות לא תהיה כרצונו. כי המהות של הפחד זה שהאדם מפחד מכך שיהיה נגד רצונו. וברגע שבן אדם, יותר מזה, ברגע שבן אדם נותנים לו מתנה, באותו רגע גם נותנים לו פחד. כי אם האדם נותנים לו מתנה והוא שמח לקבל את המתנה, באותו רגע נוצר בתוכו פחד לאבד את המתנה. ככה זה עובד, אין מה לעשות. ברגע שבן אדם, ברגע שיש טוב, ברגע שבן אדם מרגיש טוב מאיזו סיבה חיצונית כלשהי, והדגש על חיצוני, באותו רגע האדם יוצר אצלו פחד. כי ברגע שיש לאדם מטרות ואדם מצליח להשיג את המטרות שלו, אז אומנם מצד אחד אדם מצליח להשיג את המטרות שלו, אבל מצד שני האדם מצליח ליצור אצל עצמו פחד. כי ברגע שבן אדם מצליח להשיג את המטרות שלו, בעצם הוא מצליח ליצור משהו שהוא תלוי בו רגשית. וברגע שבן אדם תלוי רגשית במשהו, ממילא הוא יוצר פחד. ילדים קטנים, אם בן אדם מסתכל, וילדים קטנים זה לא איזה סיפור מהגדות, ילדים קטנים, כל אחד ואחד ש מתבונן בדבר הזה, הוא עצמו היה פעם ילד קטן. זה לא שבן אדם אומר, כן, אבל אני כל החיים שלי חי בחרדות ואף פעם לא הייתי בלי חרדות. כי בן אדם היה ילד קטן, שלפני שהוא יודע להבדיל בין טוב לרע, לפני שהוא אומר זה יותר טוב מזה, זה פחות טוב מזה, הבן אדם לא היה לו שום חרדה. בן אדם מבחינתו רואה את האש, נכנס לתוך האש, אם זה כואב לו יברח. אבל חרדה, אין דבר כזה חרדה ואין דבר כזה פחד. כי בן אדם כביכול כשהוא קטן אין לו מספיק שכל כדי לסבול. למה בן אדם סובל? בן אדם סובל בגלל מה שהוא חושב שיהיה, בגלל שבן אדם עושה ספקולציות מה יהיה וכו' וכו'. בן אדם חושב על הרגע הבא, ואז בן אדם סובל. אבל לדומן זאת ילד קטן שהוא לא חושב על הרגע הבא, אין לו עדיין את השכל או אין לו מספיק דימון מפותח לחשוב על הרגע הבא, אז הוא לא סובל. כי אם בן אדם יעמיק את המחשבה שלו, הוא יסתכל שהסבל הוא אף פעם לא מראה, הוא אף פעם לא קיים ברגע אחד של המציאות. זאת אומרת, אם ניקח את כל המציאות כולה, את סך כל האירועים, וניקח מתוכם רק רגע אחד של מציאות, רק
פריים אחד של הסרט של המציאות, ונתבונן על הפריים הזה ונשאל את עצמנו, לו יצויר שכל אורך חיי המציאות היה רגע אחד, האם ברגע אחד כזה